מבנה למעשה מהווה איגוד או חברה אחת שמושתתת על 3 חברות שקדמו לקבוצת מבנה. ראשית, קבוצת מבני תעשייה, דורבן, והחברה האם הגדולה היא למעשה כלכלית ירושלים, החברה הכלכלית לירושלים. כל 3 החברות האלה מוזגו לחברה אחת, שהיום היא קבוצת מבנה. כשהמדינה הוקמה, עדיין הייתה בהתהוות והיו גרעינים מאוד קטנים בכל מיני מקומות בארץ שניהלו את אזורי התעשייה שקיבלו בירושה מהבריטים. היו צריכים להניע איזשהו מהלך של ייזום וציונות, תקרא לזה אפילו, של לפתח תשתית שלא הייתה. ממשלת ישראל כמדינה שקמה עם יישובי ספר, יישובים רחוקים מאזור המרכז, ראתה צורך מהותי בהקמת אזורי תעשייה, במקומות שאלמלא המדינה הייתה מקימה אותם, לא היה גורם עסקי שיקים אותם. למשל מצפה רמון, זה מקום שהיה שכוח אל, ולא היה לו משהו שימשוך, אבל אנחנו בנינו, זו הייתה הוראת השר. בסיור הבטיח לראש המועצה, פה נקים 4,000 מטר. המפעלים בימים ההם אופיינו בבנייה יחסית מהירה, ממבנים קלים, טרומיים, מתועשים, כדי שיהיה אפשר לבנות מהר. היה מושג שנקרא מבנה השבת. זה היה מבנה תעשייה מודולרי, ויכלת לבנות מודולים ולהרחיב אותו לפי הצורך. פעילותה של מבני תעשייה למעשה סרטטה את קו התעשייה של מדינת ישראל, מהצפון ועד הדרום. כל מבני התעשייה שקמו לאורך הנתיבים הללו הוקמו על ידי מבני תעשייה לטובת מדינת ישראל. ברור שהייתה תחושת חלציות שהרגשנו שאנחנו עושים כלום אזורי תעשייה מפותחים. חלק מהחוויה שהגעתי למקומות שראיתי מדבר והתחלנו לטפל ובסוף אני רואה שזה גן עדן. אם תלכו לבקר למשל בשוהם, זה עיר מאוד מתפתחת ואני זוכר את זה כגבעת צלעים. בתחילת שנות ה-90 התחילו גלי העלייה מרוסיה, גלי העלייה שהלכו והתעצמו, והמדינה הייתה צריכה למצוא פתרונות מהירים לקלוט אותם. הייתה פה יוזמה משותפת של משרד השיכון ומשרד המסחר ותעשייה. בזמנו אריק שרון, שהיה בולדוזר בתחום הזה, את חברת מבנה הוא רתם בגלל היכולות של הביצועיות, רתם לעניין הזה. אנחנו קיבלנו מספר אזורים בארץ כמו קריית גת, ערד, ששם עשו פיתוח תשתיות מהיר מאוד, ואריק שרון היה מגיע לשטח כל שבוע, בודק שהחבר'ה עובדים ויש תוצאות ומתקדמים, הוא לא היה יושב במשרד ומחלק הוראות. המדינה השקיעה סכומי עתק לבנות אזורי תעשייה כדי לאפשר עד כמה שיותר לתושבים שגרים באזור לעבוד בסביבה שלהם. ההפרטה למעשה נעשתה בשני שלבים. התחילה איזשהו טרנד למכור חברות ממשלתיות. בעולם בכלל, וזה הגיע גם לישראל, רווחה תפיסה לפיה ממשלות לא צריכות להחזיק בארגונים עסקיים, משום שהמדינה כתפיסה לא טובה בניהול, והשוק העסקי, הסקטור העסקי, הרבה יותר טוב בניהול מפעלים כלכליים מהמדינה. וממשלת ישראל מקבלת החלטה שבכוונתה להפריט חברות ממשלתיות ולהביא אותם לשוק, גם על מנת לייצר שוק עסקי חי ומודרני במדינת ישראל שאינו נשלט על ידי המדינה. ההפרטה בוצעה ב-1988, נמכרו 25% מהמניות די בהצלחה. באותו רגע למעשה קרה דרמה בחברה. המפתחות עברו במלואם לפישמן, היא כבר לא חברה ממשלתית, היא חברה פרטית לכל דבר בעניין. היו עובדים בחברה שהיו למעשה הזרוע או אנשי הקשר מול יחידות המדינה. היינו צריכים להיפרד מאותם אנשים שלכאורה התייתרו כרגע כי אין עבודות מהמדינה עכשיו, ועד שתיצור צבר עבודות חדש הם לכאורה מיותרים. פיטרנו קרוב ל-25 עובדים, זה היה מהלך מאוד קשה, לווה בהמון צרמוניות, מלחמות ועד, הסתדרות. אליעזר פישמן שינה את כל הגישה. זאת אומרת, הגישה היא מסחרית נטו, זאת אומרת להרוויח. מבנה תעשייה מתפתחת, והיא הולכת מעבר לתפקידיה כחברה ממשלתית, כמו כל ארגון קם ותמיד שואף להתפתח, שואף לגדול, שואף להיות יותר מהותי. מבני תעשייה, מעבר להיותה חברה ממשלתית שמקימה אזורי תעשייה, באזורי ספר, מבני תעשייה הופכת להיות בעצם גם חברה עסקית בתחום הנדל"ן המניב, ומתחילה להקים מבנים גם באזורים שהם פחות אזורי ספר, גם בתל אביב, גם בחיפה, גם בירושלים. לא היה כלום בירושלים, אין תעסוקה.
זו עיר של משרדי ממשלה בדרך כלל, עיר של פקידים, ולא היה תעסוקה אחרת. וחברה כלכלית לירושלים, שלמעשה הוקמה על ידי הממשלה, לפיתוח וקידום כל אזורי התעשייה בירושלים. הקמנו בתלפיות איזה 14 בניינים, בגבעת שאול, את מרכז ספיר, את מקור ברוך, את רוממה, כל כך הרבה פרויקטים יש שם, את רשות השידור שהם הקימו ברחוב שרי ישראל מאחורנית שם. כל נקודה שאתה תיגע בירושלים, חברה כלכלית שמה את ידה שם. ואחרי 1967 היא פיתחה אזורים שהם היו מסביב לירושלים, כמו את אזור התעשייה עטרות והיה מישור אדומים. וב-89 היא הופרטה ונמכרה לאליעזר פישמן. ואליעזר פישמן הוא גם פיתח עבודות מחוץ לישראל. השקעות שיצאו בסופו של דבר שלא היו נכונות, שם הפסיד הון כסף. וכבר הבנקים התחילו לחשוש לחובות שיש לנו כלפי הבנקים, זה כבר לא כיסה. הערך של השווי של הנדל"ן שלנו כבר לא כיסה את ערך החובות שהיה. החברה הועברה בבורסה לחברות אחרות שהן שולטות. החברות האלה מגיעות גם לבורסה הישראלית. מעבר להיותן חברות בבעלות פרטית, החברות גם מונפקות בבורסה והופכות להיות חברות ציבוריות, לא רק פרטיות שאינן יותר בידי הממשלה, אלא גם חברות ציבוריות שהציבור מחזיק במניותיהן. אנחנו החלטנו בשנה האחרונה, יותר נכון בשנים האחרונות, לחזק את הסגמנטים האחרים שלנו, ומשם יצאנו לבנייה של משרדים בכל רחבי הארץ, ללא יוצא מן הכלל. אם ניקח את חיפה, בואכה לחיפה, פארק מדעי החיים, שמקביל לפארק מתם, בשותפות עם עיריית חיפה, עשרות אלפי מטרים, שיושבים בהם היום החברות, מספר אחד בארץ, אם זה GE, לונזה, מכבי וכו', חברות ביומד למיניהן. יוקנעם, אזור תעשייה שלם שהיה תעשייה מסורתית, הפך להיות כולו למשרדים חדשים, טריפל איי. מבנה בנתה ב5 שנים האחרונות למעלה מ-2,600 יחידות דיור. את חלקן אנחנו משאירים גם לעצמנו, כמה שנקרא דיור להשכרה, ארוך טווח, ונותנים אפשרות גם לזוגות צעירים שבעצם לא יכולים להרשות לעצמם לגור בדירה משלהם בתל אביב, בהרצליה, ברמת השרון, בחדרה וכו', לתת להם גם את האופציה הזו שהם יוכלו לקנות, לגור איתנו בסחירות לטווח ארוך, שאני חושבת שזה יתרון עצום של חברה כמונו שיכולה לתת עוד איזה פן חזק במדינה. למבנה יש מתחמי קניות בכל רחבי הארץ. מתחמי הקניות שלנו, להבדיל מכל השאר, הם מתחמים פתוחים. אם מסתכלים רגע קצת כמה שנים אחורה, אז מבנה הייתה מאוד מאוד חזקה בתעשייה. לאט לאט הבנו שאנחנו רוצים להתרחב בכל הסגמנטים. אני רואה מה קרה בעשור האחרון, ואני גם יודעת איזה פוטנציאל עצום עוד חובה לנו החברה הזו, אם זה ברמת הקרקעות שלו מפותחות, ואם זה ברמת הנכסים שכל אחד מהם יכול להפוך מחר בבוקר לפנינה עוד יותר מוצלחת ועוד יותר גדולה. אזורי התעשייה שעדיין נשארים קצת מאחור בערים שהן יותר קשות, עם אוכלוסיות פחות חזקות, האוכלוסייה החלשה. גם שם אני יכולה לראות ולדמיין איך כל דבר כזה הופך להיות ענק נדל"ני. אם מסתכלים רגע על עולם הנדל"ן באופן כללי וגם במבנה, עולם הנדל"ן מורכב ברובו מגברים, אבל לאט לאט אנחנו רואים יותר ויותר נשים, גם פה במסדרונות, אם שמתם לב, יש לי הרבה עוזרות, ואני מאמינה בכוח הזה, ואני יודעת בוודאות שבמבנה נותנים הזדמנויות שוות, גם לגברים וגם לנשים באשר הם. אני בטבעי אדם אופטימי. למרות הסערות מסביבנו, אני חושב שהתשתית שקיימת בקבוצת מבנה היא תשתית מעולה. ראשית, תשתית אנושית מדהימה, ותיקים וחדשים, תשתית אנושית מחויבת, מקצועית, נעימת מזג, שזה לא פחות חשוב. העתיד צופן לקבוצת מבנה טובות. אני חושב שהקבוצה תתפתח בצורה מאוד מאוד חזקה בשנים הקרובות. אנחנו נמצא את הפוטנציאל הגלום בקבוצה. אני חושב שהכוח אדם או ההון האנושי המעולה שקיים במבנה יוביל את החברה לשיאים חדשים. אנחנו נדע לנצל את התשתיות הנכסיות, התשתיות הפיננסיות המדהימות הקיימות בקבוצה, על מנת להפוך את קבוצת מבנה לקבוצת הנדל"ן המובילה בישראל.